לנתץ את השקר של הוראות היצרן. מה זאת אומרת הוראות היצרן? אחד המיתוסים של הדתיים, אחד מהשיגונות שיש בתפיסה שלהם, ותכף אני אסביר למה כמובן זה לא רק הדתיים, זה בעצם כולם, יש בהם את השיגון הזה, רק שהדתיים בעצם מגדירים את השיגון הזה בצורה יותר פורמלית, זה בעצם החשיבה המוטעת של הנושא של הוראות היצרן. מה הכוונה הוראות היצרן? הטיעון הדתי אומר, אם נניח שנצליח להוכיח שיש אלוהים, נגיד שוכחנו שיש אלוהים, אז השאלה הנשאלת היא, שואל הרבי, החכם הגאון הדתי, אומר, רגע, כל יצרן שמייצר מוצר, הוא תמיד מצרף למוצר שלו הוראות יצרן. אז וכי אלוהים, שהוא ברא עולם כל כך מתוחכם, וכי הוא לא יצרף הוראות יצרן? ואז מכך הוא בעצם מנסה לשכנע את האדם להבין שצריכים להיות הוראות יצרן לעולם, ואז הוא אחר כך אומר לך, אתה יודע, יש לנו איזה ספר, קוראים לו התורה, אז הוא הוראות יצרן, כן? עכשיו, ההיגיון הזה של הדתיים, שכמובן הוא נמצא בתוך כל אחד ואחד, ותכף נסביר, הוא בעצם שיגעון ושקר, ונסביר למה הוא שיגעון ושקר, אבל קודם כל נסביר דווקא למה החשיבה הדתית של העולם הזה יש הוראות יצרן, שמי שישתמש בהם נכון המוצר יעבוד נכון, ומי שישתמש לא נכון המוצר יעבוד לא טוב. למה בעצם החשיבה הזאת יש אותה לכל אחד ואחד? גם אנשים אתאיסטים שכופרים בלוגיקה של היצרן והמוצר. והסיבה שאצל כולם יש את החשיבה הזאת, היא משום שכולם הם בעצם אנשים דתיים. למה כולם אנשים דתיים? כי מה זה בעצם בן אדם דתי? בן אדם דתי אומר, העולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא. ואם תקיים את הוראות היצרן בעולם הזה, אז בעולם הבא תזכה לגן עדן, ואם לא, תזכה לגיהנום וכו'. ובעצם זאת גם כן החשיבה החילונית. למה זאת החשיבה החילונית? כי החשיבה החילונית אומרת, עכשיו במצב שלך אתה לא באמת יכול להיות מאושר, אבל אם תעשה ככה וככה וככה, אז אם תצליח תהיה מאושר גן עדן, ואם לא תצליח תהיה לא מאושר גיהנום. זאת אומרת, החשיבה שאומרת שכדי להיות מאושר צריך לעשות פעולות, שזה בעצם החשיבה הכלל אנושית, היא בעצם חשיבה דתית שחושבת שיש איזה חוקיות, הוראות יצרן כלשהם, שאם תקיים אותם תגיע אל האושר, ואם לא, לא. עכשיו בעצם נסביר את השיגעון שיש בלוגיקה של הוראות היצרן, ולפני שנסביר את השיגעון האוניברסלי בחשיבה של הוראות היצרן, נסביר למה בעצם הדתיים משקרים את עצמם. כי גם לפי התורה היהודית אין הוראות יצרן. אם אנחנו נפתח את התורה היהודית, נניח לדוגמה שהתורה זה מסמך מאלוהים, אוקיי? עכשיו נשאל שאלה, האם הלוגיקה והפילוסופיה שכאשר יצרן מייצר מוצר ומצמיד הוראות יצרן למוצר, האם הלוגיקה הזאת היא תואמת את רוח התורה, כן או לא? אז לכאורה נאמר כן, מה זאת אומרת? אלוהים אמר להם, אני אעזור לכם מצוות וכו' וכו'. אבל אם אנחנו נקרא את הפרשה הראשונה, בחומש הראשון, פרשת בראשית, מה אנחנו נקרא שם בסיפור? כאשר אלוהים ברא את אדם הראשון בגן עדן, האם הוא נתן לו הוראות יצרן? האם הוא אמר לו, תקשיב, יש לך תרי"ג מצוות לקיים, ואם תקיים אותם תיכנס לגן עדן? האם אלוהים נתן לאדם הראשון הוראות יצרן שאמר לו, תקשיב, אם תקיים את תרי"ג מצוות, אז אחרי שתמות תיכנס לגן עדן, ואם לא תקיים את תרי"ג מצוות, אז אחרי שתמות תיכנס לגיהנום? האם זה הסיפור? לא. זאת אומרת שכל הקונספט שהעולם נברא בשביל התורה והוראות יצרן וכל זה, הכל קשקוש. ההוראת יצרן היחידה שאלוהים נתן לאדם הראשון, מה הייתה הוראת היצרן היחידה? הייתה, אל תוכל מעץ הדעת טוב ורע, אל תשתמש בשכל שלך ותעשה הפרדה בין טוב לרע. תבין שהכל אחד, תוכל מעץ החיים, שזה כבר הסברתי בנושא אחר, זאת אומרת, הוראת היצרן היחידה הייתה, אל תעשה הפרדה בין טוב לרע. זאת הייתה הוראת היצרן היחידה. וכאשר, ומה בעצם עשה האדם הראשון לפי הסיפור הדתי? בעצם הפר את הוראת היצרן. ומה המסקנה אומרת? שמה בן אדם צריך לעשות? לשמור את הוראת היצרן. הוראת היצרן המקורית הייתה, אל תעשה הפרדה בין טוב לרע. אבל מה עושה כל התורה של היהודים? עושה הפרדה בין טוב לרע. זאת אומרת שהתורה בעצם היא ההפרה הבוטה ביותר של הוראות היצרן. ודבר נוסף שצריך לשים לב,
היצרן, אלוהים, לפי הסיפור הדתי של אדם הראשון, הוא לא אמר לו, אם תקיים, תיכנס לגן עדן, ואם לא תקיים, תיכנס לגן. הוא אמר לו, תקשיב, אתה כבר בגן עדן. אני בראתי אותך בגן עדן. אם אתה רוצה להישאר פה, אל תעשה משהו אחר, שזה כמובן נוגד את כל התפיסה הדתית. עכשיו, המוח של הדתיים הוא כל כך משוגע, שכאשר אותם חז"ל, הטיפשים, אמרו, העולם הזה הוא כפרוזדור בפני העולם הבא, הם לא קלטו רגע. אבל אם זה היה נכון, אז למה בכלל אלוהים ברא את אדם הראשון בגן עדן? הוא היה צריך לברוא אותו בעולם הזה, ולהגיד לו מותר מצוות, ואחר כך פרוזדור בפני העולם הבא, אבל זה לא נכון. אלוהים ברא את אדם הראשון כבר בגן עדן. העולם הזה נברא לשם העולם הזה, והעולם הבא לשם העולם הבא, וכל עולם נברא לשם מה שהוא. והחוק היחיד שאלוהים נתן לאדם זה בעצם שלא יהיה לך שכל פגום שעושה הפרדה בין טוב לרע. ועכשיו שזה בעצם הסברתי למה כל הקונספט של יצרן, שנותן לך הוראות יצרן, ואם תשתמש בהם, לא תשתמש, למה כל הקונספט הזה הוא קונספט משובש גם לפי התורה עצמה של היהודים. ועכשיו בעצם אני אסביר למה הלוגיקה של אם יצרן עושה מוצר, בוודאי שיש הוראות יצרן. מה, וכי ראית מוצר ללא הוראות יצרן? עכשיו, הרבנים שאומרים את זה, הם פתוחים שהם חכמים מאוד גדולים, כן? כי איך הם הצליחו לחשוב על הלוגיקה המדהימה הזאת? אבל הסיבה שאותם רבנים אומרים את הלוגיקה הזאת, היא רק משום שבבוקר הם לא קמים לעבוד. אז זאת אומרת, אתם לא קמים לעבוד. איך זה שהרב לא הולך בבוקר לעבוד, איך זה קשור לשיגעון שלו, שהוא בא ללמד אותנו על איך עובדים יצרנים ומוצרים? איך זה קשור? הנושא פשוט, כל מי שהולך ומכיר את הנושא של לומד ניהול, כלכלה, שיווק, דברים, ייצור, כל הנושאים האלה, לומד שמה הופך מוצר למוצר טוב? אחד מהפרמטרים שהופכים מוצר למוצר טוב זה נוחות השימוש במוצר. ומה הופך מוצר למוצר שנוח להשתמש בו? תשובה, ככל שיש למוצר פחות הוראות יצרן, פחות הוראות יצרן, ככה המוצר יותר קל לשימוש. לדוגמה, יש במחשב דבר שנקרא plug and play. תחבר ותפעיל. זה נקרא מוצר שהוראת היצרן שלו היחידה זה תחבר למחשב. לא אמרו לך תתקין דרייברים, לא אמרו לך תתקין דרייברים, לא אמרו לך תחבר וזה יפעל. עכשיו, כאשר לדוגמה נגיד נותנים לילד צעצוע, האם נותנים לילד הוראות יצרן? אומרים לו, תקשיב, תשחק בצעצוע, זה רק בצורה כזאת או אחרת? לא. נותנים לו צעצוע, שהצעצוע הזה יהיה מספיק טוב, שלא משנה איך הילד ישחק בו, לילד גם לא יוכל להיגרם שום נזק, וגם הילד יפיק ממנו תועלת. זאת אומרת, כאשר היצרן מוגבל ביכולת הייצור שלו, מבחינת משאבים, מבחינת יכולות וכו' וכו', אז בעצם הוא יוצר מכונה, שצריך להשתמש בה רק בצורה מוגבלת. אבל כאשר היצרן הוא חכם אמיתי, מה היגיון אומר? שהוא ייצור לך מוצר כזה, שלא משנה איך תשתמש בו, א' כל אתה תמיד תפיק ממנה תועלת, וב' כל אתה אף פעם לא תוכל לגרום לעצמך נזק. כי אם היצרן הוא חכם אמיתי, בנוסף נלביש עליו שהוא גם כן טוב, אלוהים הוא גם חכם וגם טוב, נגיד, אז לא הגיוני שהוא ייתן לך מוצר ויגיד לך, אתה יודע, אם אתה רוצה שהמוצר שלי יעבוד לך, תשתמש בו בצורה מסוימת. סליחה, אתה אלוהים, אתה כל יכול. תעשה את המוצר בצורה כזאת, שלא משנה איך שישתמשו בו, זה תמיד יעבוד. תעשה את המוצר בצורה כזאת, שלא משנה איך שישתמשו בו, תמיד האדם מפיק ממנו תועלת. בעצם מה שאני בא לומר, כל הנושא של, כל הקונספט של הרוב תצרן, כל הלוגיקה הזאת היא לוגיקה מוטעת. למה היא לוגיקה מוטעת? כי הסיבה שיש הוראות יצרן היא בגלל שהיצרן מוגבל ביכולת שלו לפתח מוצר שיעבוד לך גם תשתמש בו הפוך, או גם תשתמש בצורה לא מסודרת. אבל כל אחד ואחד שלומד קצת את הנושאים האלה, יודע שככל שהיצרן יותר חכם, ככה יש פחות הוראות שימוש למוצר. ככה הכל אינטואיטיבי. ואם אנחנו נסתכל טיפה על העולם מסביבנו, נסתכל על הבעלי חיים, הציפורים, הצמחים, על כל העולם כולו, אנחנו בעצם נגלה שהחיה היחידה בעולם שמשתמשת בשכל שלה, כמובן עם הוראות היצרן שלה, זה כמובן האדם. אבל האדם הוא גם החיה
הנחותה ביותר, הנחותה ביותר, המתוסבכת ביותר. למה? כי כל הבעלי חיים בעולם חיים בלי הוראות יצרן. הציפור יודעת לעוף בשמיים ויודעת לאיפה היא צריכה להגיע בלי הוראות יצרן. היא פשוט נותנת לעצמה לעוף. הצבי ים שיודעים לצאת מהאדמה ולעבור לצד השני של האוקיינוס, הם לא חיפשו ספר הוראות יצרן. הם פשוט הקשיבו לאינסטינקט הפנימי שלהם, לא מעבר לכך. האש שורפת בלי הוראות יצרן, היא פשוט שורפת, היא הולכת לפי האינסטינקט שלה. האם יש חיה אחת בעולם, אחת בעולם כולו, חוץ מבני האדם, שהיא תגביל את עצמה, תלחם נגד רצונה הטבעי, בגלל שהיא עושה איזו ספקולציה, שבעולם הבא אחרי שהיא תמות, היא תקבל איזה דבר טוב כלשהו, מאיזה אלוהים כלשהו, עם הוראות יצרן כלשהם, אין דבר כזה. מה שאני בעצם בא לומר, שכל העולם כולו פועל בצורה אינסטינקטיבית, בצורה אינטואיטיבית, לפי השכל הישר, לפי ההיגיון, לפי האינסטינקטים. זה הברירת מחדל של העולם. החיה היחידה שמסבכת את העולם זה האדם. מה אני צריך לעשות? מה משמעות החיים? לאיפה אני צריך להגיע? מה יהיה? מה קרה? כל הסיבוכים האלה יש את זה לבני אדם. עכשיו, ילד קטן שנולד, האם הוא מעלה על דעתו לשאול מה הוראות היצרן? לא, איזה הוראות יצרן? מי צריך הוראות יצרן? הוא פשוט משחק במשחק. מה קורה? כאשר הילד גדל, אז הוא מתחיל להשתגע בשיגעון של בני האדם בעולם. שהם מחפשים סיבה לכל דבר, מחפשים משמעות לכל דבר, מחפשים תכלית לכל דבר. ואומרים לו, אתה צריך להיות ככה ולא להיות ככה וכו' וכו'. ואז הוא מתחיל לשאול, רגע, אבל מה הוראות היצרן? ומה אני צריך לעשות? ומה אני צריך לעשות? עד שזה הגיע לרמת השיגעון של הדתיים, שאמרו, יש איזה אלוהים בשמיים שהוא יגיד לך מה לעשות. כן? זה אבל שיגעון. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שהוראת היצרן היחידה היא אותה הוראה שלפי הסיפור הדתי, שכמובן לא התרחש, אלוהים נתן לאדם הראשון הוראה יחידה. אמר לו, אל תוכל מצד התורה, זאת הוראת היצרן היחידה, תבין. שאין הוראת יצרן. מה זאת אומרת, תבין שאין הוראת יצרן? תבין שכל המציאויות טובות באותה מידה. זה הוראת היצרן. ובסיכומו של דבר, נסכם ונאמר, כל המודל, כל הרעיון של מוצר שצריך הוראת יצרן וכו', זה רק כאשר היצרן הוא נכה. זאת אומרת, נכה. מוגבל ביכולת הייצור שלו, ביכולת התחכום שלו עכשיו. זאת הסיבה שאני תמיד אומר שאלוהים של היהודים הוא נכה ומוגבל. למה? כי אם הוא היה אלוהים באמת טוב, הוא היה ישר נותן לכולם עולם הבא, ישר נותן להם גן עדן. אבל מאחר שאלוהים נותן, לפי הדת נותן שכר לצדיקים ועונש לרשעים, זה אומר שהוא נכה, זה אומר שהוא מוגבל ביכולת שלו לתת לכולם טוב, או שהוא פשוט מניאק, שהוא לא נותן לכולם טוב. בסיכומו של דבר, ככל שהיצרן חכם יותר וטוב יותר, כך הוא ייתן לך מוצר שצריך פחות הוראת יצרן. וכאשר היצרן הוא אלוהים, בהנחה שיש אלוהים, אז ממילא זה אומר שאין שום הוראות יצרן, וההבנה הזאת שאין שום הוראות יצרן, ושהמציאות תמיד טובה כפי מה שהיא, זה בעצם הוראת היצרן היחידה. ושיהיה לכולם המשך יום של שכל ישר ולא שכל עקום. וכפי שהסברתי, אני רק יאמר שזה מדובר גם על החילונים. גם החילוני שחושב, אם אני אעשה ככה אני אהיה מאושר, ואם אני לא אני אהיה סבול, זה גם כן מחשבה דתית. לכן כשאני מדבר נגד הדתיים, זה תמיד נגד הדתי שנמצא בתוך כל אדם ואדם, נגד המשוגע שנמצא בתוך כל אדם ואדם, כדי שהמשוגע יבין שהוא משוגע. ובסיכומו של דבר, שכל אחד יבין שהעולם הזה יפה כפי מה שהוא, והחיים טובים גם עכשיו, ואז האדם חי חי.